תפילת החברים. בורא יקר ואהוב, אנו מודים לך על שחיברת בינינו כדי להכין כלי לשיעור הבוקר. מבקשים מעומק הלב, תן לנו, לכולנו, את הכוח להשפיע על מנת לתת לך נחת רוח. מודים ומבקשים ממך, אחד ליבנו בכנס הזה בכוונה אחת, ותן לנו כוח לבקש ממך ביתר שאת מעומק הלב, שכל המאמצים לך יפריחו פירות טובים. עזור לנו להיות נאמנים שלך, וקבל את תפילתנו באהבתך.